טוב, אז האורחת של היום פרצה לחיינו בסדרה הבנים והבנות, שזה בייסיקלי משחקי הרעב לנוער. עכשיו שתבינו, כשאני הייתי קטנה, בשביל להתפרסם, היית צריך לשלוח מכתב לאוזי חיטמן, לרצות שהוא יגשים לך חלום, אולי יענה, אולי לא יענה, וגם אם הוא עונה, לבוא לאולפן וכאב ראש. והיא, תוך שנייה, קבלו אותה נועה כהן! נועה, מה הולך? טוב! מה, זה לא הבאת מתנה? מה? מי בא לתוכנית ולא מביא מתנה? טוב, מה עושים? טוב, אז היום יש לי כמה סידורים לעשות, אני צריכה שתקפיצי אותי לכל מיני מקומות. אוקיי, צריכה להחליף נעליים, ויש לי, אני רוצה לעשות עגילים, יהיה לנו יום, ויאללה. חשבתי שאנחנו עושות אבל כזה יום כיף כזה, זה גיבוש. לא, אנחנו נעשה יום כיף, אבל קודם כל תקפיצי אותי. יאללה, תתני. את ישנה, את ישנה, אבל רגע, רגע, קודם כל להפעיל את האפליקציה של ישיר צעיר. את נוהגת באוטו שלי, אז את מזינה את הפרטים של האוטו שלי, ואפשר לנהוג בבטיחות. אוטו שלך? חשבתי שאין לך רישיון. נכון, אבל יש לי אוטו. אז מי נהג עליו? את. יאללה, את ישנה, נועה, את ישנה, תתני. אז תקחי את האלף החורץ שלך. אמא, למה לצעוק? לא רוצה. איפה אני, איפה מתניעת המנוע? תסתדרי בעצמך. אבל אני מכירה רק את האוטו שלי. אני עכשיו עם עוגיה. בתאבון. איזה עוגיה, את לא מבינה. טעים לך עוגיה? אני שמחה. טוב, אז נועה, אני רק אצטרך את הטלפון שלך לסדר משהו באפליקציה של ישיר צעיר. אה, בטח, אוקיי. פה. מה? לא, לא עלייך. מה לא עלייך, זה טלפון שלי. לא, אני סתם, אני באפליקציה, ואני כאילו, כמה פעמים אפשר לנסוע לפלאפל הודעה? טוב, נועה, בואי ניגש לתכלס. תחקירנים גילו לי שאת כמעט דרסת את עברי לידר. את קצת מפריזה, בסדר? את קולטת שאת כמעט דרסת נכס שלי? די, אני יודעת, תעזבי אותי בשקט. אז אני רוצה לשמוע מה קרה. אני הייתי נהגת חדשה ממש, רק השתחרר לי המלווה, אני לא ידעתי מה אני עושה, ונהגתי. אבל לא קרה כלום. והוא סלח לך? אני לא יודעת, לא ביקשתי סליחה. אה, גם לא ביקשת סליחה. לא ידעתי את החוקים. תעצרי לי פה. לא, אני לא ידעת. נו, תעצרי לי פה, אני לא רוצה יום. אני לא ידעתי את החוקים של התנועות שלה. טוב, נועה, מוכנה? מה? מה נבהלת? עכשיו אנחנו הולכים לעשות שאלון, ואם את ככה תתני תשובות מספקות, את יכול להיות גם תקבלי מתנה. מתנה? כן. ייי! יאללה. איזה טסט עבר סטפן? עשירי! מי לא יודע את זה? וואו! מי לא יודע איזה טסט עבר סטפן? את עברת ראשון, שני, שלישי, רביעי, שישי. לא צריך לדבר על זה, הכל בסדר. כאילו, סוף אמרתי. רגע, עכשיו המתנה? רגע, עוד מעט. בינתיים את... אוף, נו, אבל תשאלי שאלות קצת יותר קלות, אני רוצה פרס. אוקיי, הנה, עכשיו משהו קל. נו. באיזה גיל התחילה מאיה בוסקילה ללמוד נהיגה? מה זה? קלה קלוקה, אל תשאלי. כאילו, זה הרי לומדים את זה ביסודי, כיתה ג' ביחד כשאתה לומד לספור 18. יותר? 20. יותר? ו6. עשור יותר? 36. יפה! חצי נקודה. אני לא נותנת לך שלמה. תראי, נועה, אנחנו יודעים שאת מגישה, שחקנית, דוגמנית. תודה. אז אני אמנם לא כל אלה, אבל אני בת 31 ואני עברתי הרבה בחיים, אז יש לי טונות של עצות לתת לך לחיים. אושרית, מה עם משמעות החיים? אין. אין. אל תחפשי. אין? אין. יואו, איזה כיף זה סיבוב בנות. נכון. תקשיבי, מקודם נסעתי עם בן, זה פשוט לא אותו דבר. על כביש החוף, רוח בשיער שוטף את הנוף, חבר'ה מאחור, מדברים בלי סוף. זה צוחקים בלי סוף. מה, אין לך אוזניים, זה מדברים בלי סוף. זה צוחקים בלי סוף, חבר'ה מאחור, צוחקים בלי סוף. היה כיף. איך אני שונאת שאת חושבת שאת יודעת ואת, אבל כאילו לא? טוב, נועה, סליחה, את יודעת שאני הכי אוהבת אותך בעולם, כאילו, זה לא שווה את זה. לא, אני סליחה, אושרית. לא, אני סליחה. אני סליחה, אני הייתי לא בסדר. אבל סבבה, אבל את הקדמת אותי בקצת, אבל אני באתי לעשות את זה. איזה כיף זה טיול בנות. זה הכי כיף סיבוב בנות, הכי כיף בעולם. יואו, אנחנו חייבת לעשות את זה יותר, כאילו, למה לא בעצם? בואי נקבע מעכשיו סיבוב בנות. בואי! It's my life, it's now or never. טוב, אז בואי נחזור לאפליקציה. את איתי? את איתי? אני כן. את יודעת שאפשר להגדיר שם לרכב שלך באפליקציה? אני לרכב שלי קראתי מתניה. לא? את לא אוהבת? אוהבת, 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 בטח. אז איך את קוראת לרכב שלך? לא חשבתי על זה כל כך עד היום. נועה בית? אוקיי. נועה ג'וניור. כן. נועה ג'וניור. יפה. מצאנו שם לרכב שלך. טוב, אז נועה, תחבי את האפליקציה.
ענית חצי-חצי על השאלות. מה? הייתי טובה. לא יודעת מתי מאיה בוסקילה הוציאה רישיון, אבל בגלל שלקחת אותי סיבוב, אז אני נותנת לך את המתנה שאני הכנתי במיוחד עבורך. ייי! מה המתנה? מה החיה שאת הכי אוהבת? חזיר קטן. לא, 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 לא. תעצמי עיניים, נגיד מעולם העופות, איזה עוף את הכי אוהבת. או יונים! יונים, יונים, זה מה ש... עשינו תחקיר מטורף, גילינו שאת חולה על יונים ועל הפרצוף שלי, שני דברים שאת הכי אוהבת. עכשיו תקשיבי, אני הולכת להחליף נעליים. מה? את נשארת פה שנייה, אני באה ממש כאילו... מה נשארת פה? אבל המסעדה כאן, לא? זה כלום, כמו דקה 40 דקות, כאילו משהו כזה. את נשארת פה, תחפשי חנייה. מה? ותעבדי עם האפליקציה שלו, אני לא רוצה לשלם עלייך. מה? ממש דקה 40 דקות, משהו כזה, ביי. אושרית! תחפשי חנייה, ביי!